הניצחון המוחץ שלנו יותר חשוב מהכל. תמשיכו לפעול בכל הכוח כדי שניצחוננו יהיה כמה שיותר מוחץ. אלה המילים האחרונות שכתב הלוחם הגיבור אלקנה ויזל, זיכרונו לברכה. אלקנה היה אב לארבעה ילדים, לוחם במילואים. הוא נפל בגבורה השבוע בקרבות בעזה על הגנת המדינה שלנו. בשבוע הקשה הזה, שבו איבדנו לוחמים גיבורים, אני חוזר בפניכם, אזרחי ישראל, על המחויבות שלנו למלא את צוואתם ולהשיג את כל יעדי המלחמה. לחסל את החמאס, להשיב את כל חטופינו ולהבטיח שעזה לא תהיה עוד איום על ישראל. אנחנו לעולם לא נשכח את הזוועות של השבעה באוקטובר. לא נשכח את הטבח, את האונס, את הרצח, את ההתעללות, לא נשכח את החטיפות. עד היום כבר השבנו 110 מהחטופים, ואנחנו מחויבים להשיב את כולם הביתה. אנחנו עסוקים בזה ועוסקים בזה, סביב השעון, כולל עכשיו. לעולם לא נסלח על מה שהמפלצות של החמאס עשו לבנינו ולבנותינו. ולכן אין תחליף לניצחון המוחלט. אנחנו חייבים לנצח, אנחנו ננצח. אזרחי ישראל, היום הוא יום השואה הבינלאומי. אין אבסורד גדול יותר מכך שדווקא אתמול, ערב יום השואה הבינלאומי, היו מי שבאו להג להאשים אותנו בהאשמה השקרית והמקוממת של רצח עם. בשם מי הם באו? בשם החמאס, בשם הנאצים החדשים שבאו לבצע בנו רצח עם. אני מחזיק כאן את הספר של היטלר בערבית, Mein Kampf. את הספר הזה מצאו לוחמנו בבתים של אזרחים ברצועת עזה. הם מצאו שם ספרות אנטישמית ונאצית נרחבת. על זה הם מחנכים את הילדים שלהם. ולכן אני עומד על כך שאחרי שנחסל את החמאס, מה שקרוי ביום שאחרי, בעזה לא יהיה גורם שמחנך את ילדיו, לא רק לטרור, אלא גם להשמדת ישראל, להשמדת העם היהודי כולו. ובכן, בשמם של הנאצים החדשים הללו, באה דרום אפריקה להג. אני חייב להגיד לכם, עצם הנכונות בהג לדון בטענה המגוחכת הזאת, עצם העובדה שלא גלגלו אותה מכל המדרגות, מוכיחה שרבים בעולם לא למדו דבר מהשואה. אבל אנחנו כן למדנו. הלקח המרכזי של השואה הוא שרק אנחנו נגן על עצמנו בכוחות עצמנו. איש לא יעשה זאת עבורנו. ולכן אל מול גודל הכאב שצורב את ליבנו, עלינו להמשיך להיות חזקים, עלינו להמשיך להיות נחושים, עלינו להשיב מלחמה שערה למבקשי נפשנו. מדינת היהודים קמה מאפר השואה כדי להבטיח כוח מגן לעם היהודי. ולישראל, כמו לכל מדינה ריבונית, עומדת הזכות הבסיסית להגן על עצמה. אף אחד לא ייקח מאיתנו את הזכות הזאת. אף אחד לא יעצור אותנו מלממש אותה. אנחנו נלחמים מלחמה שאין צודקת ממנה, עם צבא שאין מוסרי ממנו. זוהי מלחמה שנכפתה עלינו על ידי אויב נתעב, שמכריז בריש גלי שבכוונתו לרצוח את כל היהודים באשר הם. בשבעה באוקטובר הם רצחו, ערפו, אנסו ושרפו תינוקות. ואם הייתה להם את האפשרות, הם היו שוחטים את כולנו. אם לא נחסל את מחבלי החמאס, את הנאצים החדשים הללו, הטבח הבא הוא רק עניין של זמן. ולכן מנוי וגמור איתנו להשלים את המלאכה, לחסל את החמאס. וגם אם זה ייקח זמן, לא נרפה מן המשימה. ומי שבראש ובראשונה דבקים במשימה, הם הלוחמים הגיבורים והמפקדים האמיצים שלנו. השבוע לוחמנו השלימו את כיתור חאן יונס, הם חיסלו מאות מחבלים, הם השמידו תשתיות טרור מעל ומתחת לקרקע.
הם נלחמים בגבורה אלאית להבטיח את חיינו בארצנו. וכדי להבטיח את חיינו בארצנו, כדי להבטיח את עתידנו לדורות, אני הנחיתי את שרי הביטחון והאוצר להביא בפני הממשלה תוכנית חסרת תקדים, תוכנית ענק, לחיזוק התעשיות הביטחוניות שלנו לעשרות שנים קדימה. אנחנו נעשה זאת בהשקעה עצומה, ואנחנו נעשה זאת כדי להבטיח את העצמאות הביטחונית וחופש הפעולה שלנו. העם מאמין בלוחמים שלנו, העם מאמין ברוח שלנו, והעם מאמין בחוסן שלנו. כולנו גאים בהם, וכולנו מחבקים אותם. אבל אני רוצה לומר משהו נוסף. לצערי, יש בתוכנו מי שבוחרים להטיל ספק בנחישות שלנו וביכולת שלנו לנצח. קולות מרפא הידיים, ביניהם כל מיני לשעברים, מנסים לזרוע ספק, דכדוך, פסימיות. אז אני רוצה לומר לכם, אזרחי ישראל, הקולות האלה הם מיעוט קטן. הם טועים והם מתאים. אנחנו ננצח ניצחון מוחלט, והמחויבות שלנו לנצח ניצחון מוחלט היא הערובה החשובה ביותר והראשונה להשגתו. אין לנו שום אפשרות אחרת מלבד ניצחון מוחלט. אנחנו ננצח כי יש לנו עם חזק ולוחמים עזי נפש שמחרפים את נפשם כדי להגן על נצח ישראל. לוחמים כמו אלקנה ויזל, זיכרונו לברכם, שעם צוואתו פתחתי ועם צוואתו אסיים. בצוק איתן כבר נפצעתי, הוא כותב. הייתה לי את הבחירה להישאר מאחור, אבל אני לרגע לא מתחרט על כך שחזרתי להיות לוחם. להפך, זאת ההחלטה הטובה ביותר שקיבלתי אי פעם. אשרי העם שאלו בניו ובנותיו, אשרי העם שאלו לוחמיו ומפקדיו. יחד נלחם, ובעזרת השם, יחד ננצח.